בוקר טוב, אני מודה לכם מאוד שהצטרפתם אלינו הבוקר, שהענות מאוד מרשימה, ואנחנו מקווים שאנחנו נצליח במהלך המפגש הווירטואלי הזה, לספר לכם קצת על מחקרים קליניים, שמפגש גם אינפורמטיבי וגם מעניין, שאולי יעזור לכם בהמשך, אם זה רלוונטי לגביכם או לגבי מישהו שקרוב אליכם, לקבל החלטות מושכלות לגבי השתתפות במחקרים קליניים בעתיד, וגם לעורר עניין באופן כללי בתחום המאוד מעניין וחשוב, הוא חשוב גם ובמיוחד לא רק למי שמשתתף בניסויים הקליניים, אלא לכלל הציבור ובוודאי לכל המטופלים שלנו. אז לי קוראים יונתן כהן, אני מומחה באונקולוגיה במכון שרת במרכז הרפואי הדסה, ואני מנהל את המחקרים הקליניים אצלנו במכון, ומצטרפים אלינו היום פרופסור אהרון פופוביצר, שהוא מנהל מכון שרת לאונקולוגיה, הוא מומחה באונקולוגיה, ברדיותרפיה ובאף אוזן גרון, וביחד עם פרופסור קלזון מאוניברסיטת תל אביב, חוקר וממציא משם, הם יספרו לנו על תהליך פיתוח תרופה חדשה, בעצם מהרעיון אל המעבדה, ועד ההגעה אל מיטת החולה, אז בוקר טוב לכם. לאחר מכן אנחנו נשמע את פרופסור שטיינברג, שהוא מומחה בנוירולוגיית ילדים, אבל הוא כאן בכובעו כמומחה ידוע מאוד בתחום של אתיקה רפואית, מהמרכז הרפואי שערי צדק. אנחנו נשמע ממנו על האתיקה של ניסויים קליניים, ומה אנחנו בעצם עושים, או מה הרגולטור עושה, מה כולנו עושים כדי לשמור על הזכויות שמטופלים במחקרים קליניים, על הבטיחות של מטופלים במחקר. ובסופו של דבר אנחנו נשמע את פרופסור מיכל לוטם, שהיא מנהלת המרכז לחקר הסרטן במרכז הרפואי הדסה, ומנהלת המרכז למלנומה ואימונותרפיה, מומחית באונקולוגיה וגם בדרמטולוגיה, וחוקרת עם הרבה מאוד ניסיון בתחום של מערכת החיסון וסרטן. כצו השעה אנחנו החלפנו את נושא ההרצאה שלה לנושא של חיסונים לקורונה במטופלים אונקולוגיים, אבל בכל זאת קצת אני אבקש ממנה לדבר גם על הניסיון שלה לאורך השנים במחקרים קליניים ואיך זה קידם בעצם את הטיפול בחולי מלנומה. אז בוקר טוב גם לכם. ואני רוצה להודות לחברת MSD שנתנו את התשתית הארגונית בעצם לכינוס הזה. חשוב לציין שהתכנים הם באחריותנו המלאה, ללא מעורבות של MSD בתכנים של הבוקר הזה, ותודה לליאת רבינוביץ' מהחברה המפיקה. ובעצם אנחנו נתחיל עם ההרצאה שלי, רק להגיד שחלקכם כבר משתמשים בצ'אט בשביל לשאול שאלות, וזה מצוין. אנחנו נשתדל לענות ככל האפשר. אנחנו נענה יותר לשאלות שרלוונטיות לקהל רחב, חלק מהשאלות שאני כבר רואה מאוד מאוד ספציפיות, וזה גם יהיה לא אחראי מצידנו לתת בפורום כזה ובהיכרות שטחית ייעוץ פרטני, אבל בוודאי בשביל זה יש את האונקולוגים המטפלים, וישמחו לתת לכם ייעוץ בדבר הזה. אני רק רוצה לציין שמי שהזדהה בשמו המלא, השאלות יופיעו תחת שמו המלא, בצורה שחשופה לכלל הצופים, אז מי שכותב נושאים אישיים או בעיות רפואיות אישיות, צריך לדעת שזה חשוף לכלל הצופים שלנו. אז אנחנו נתחיל, ובעצם מה שלקחתי על עצמי כנושא לבוקר הזה, זה לספר לכם קצת על מושגים בסיסיים במחקרים קליניים, ולתת לכם איזה שהם כלים לדעת מה כדאי לשאול, מה אתם צריכים לדעת לפני שאתם מקבלים החלטה, אם זה נכון בשבילכם להשתתף במחקר קליני. והשאלה הראשונה זה בכלל, מה זה מחקר קליני, למה אנחנו עושים מחקרים, למי זה טוב, למה זה נחוץ. ואנחנו יודעים שאחרי ההבחנה של סרטן, אנשים חיים כיום יותר זמן ממה שחיו בעבר,
עם איכות חיים יותר טובה, ויש התקדמות לאורך השנים, ההתקדמות היא הדרגתית, צעד אחרי צעד, לא כולם רואים את זה, אבל כשאנחנו מסתכלים על המכלול, המצב שלנו היום הוא הרבה יותר טוב ממה שהוא היה לפני מספר שנים. ובעצם ההצלחות האלו הן תולדה של מחקרים קליניים שהתבצעו בשנים קודמות. המחקרים הקליניים מהווים את המסננת שדרכה עוברים כל הרעיונות המצוינים שמתגבשים במעבדות המחקר, בבתי החולים, בחברות התרופות, שהדעת נותנת שהם עלולים לעזור לטיפול בסרטן, אבל ההבדל בין רעיון שנראה טוב במעבדה או על הנייר עד שמוכח שהוא אכן טוב, יש פה מרווח גדול, וחלק גדול מהרעיונות האלה לא מבשילים ולא מוכיחים את עצמם, והדרך שלנו לבחון את הדברים האלה ולדעת מה באמת נכון ומה צריך לאמץ בשימוש היומיומי שלנו בקליניקה, אלו המחקרים הקליניים. אז בעצם מי שמקבל היום טיפול עומד על הכתפיים של המטופלים שהיו במחקרים הקליניים בעבר. ועדיין ההצלחות שלנו לא מספקות, וזה ברור. לצערי יש מטופלים שלא מרוויחים בכלל מהטיפולים שלנו, ויש בוודאי מטופלים שלא מרוויחים מספיק, ואנחנו שואפים ליותר, כמובן, יחד איתכם, אנחנו רוצים טיפולים יותר טובים, עם פחות תופעות לוואי, שיעזרו לי יותר זמן, אולי להגיע לריפוי ביותר אנשים, ובשביל זה אנחנו צריכים מחקרים קליניים נוספים, בשביל לבחון את התרופות של העתיד. אז בעצם מחקר קליני נועד לבחון טיפול חדש, כשטיפול חדש יכול להיות תרופה חדשה לחלוטין, זה יכול להיות שילוב חדש של תרופות קיימות, זה יכול להיות לנסות תרופה שאנחנו מכירים אותה ממחלה אחרת, מסוג סרטן אחר בסוג סרטן חדש, או בשלב אחר של אותה מחלה, אז יש פה כל מיני קונטקסטים שבחינת טיפולים שיכולים בהחלט להיכנס לתוך הכותרת הזאת של מחקרים קליניים, כשבעצם במהלך מחקר קליני יש כמה שלבים, אנחנו רוצים קודם כל למצוא את המינון של הטיפול שהוא בטוח לשימוש, אחר כך אנחנו רוצים גם להבין מה התרופה עושה בגוף האדם ומה גוף האדם עושה לתרופה, איך התרופה מתפרקת, כמה זמן היא נשארת בגוף, דברים מהסוג הזה. לאחר מכן אנחנו רוצים לבחון האם יש לתרופה איזושהי פעילות בסוג סרטן אחד או יותר ספציפיים, ולבחון את התופעות לוואי של הטיפול הזה, ובסופו של דבר אנחנו רוצים לבחון טיפול חדש ביחס לטיפול קיים, אם ישנו כזה, ולבדוק האם הוא אכן יותר טוב או פחות רעיל, או שני הדברים, כדי שנוכל באמת לקבל החלטה מושכלת, האם זה נכון לאמץ את הטיפול הזה. אז אחד הדברים שחשוב להבין ולשאול כשיש על הפרק השתתפות במחקרים קליניים, זה באיזה שלב המחקר הזה נמצא, מה הפאזה של המחקר, משתמשים הרבה במינוח הלועזי, פאזות של המחקר, פאזה ראשונה, שנייה, שלישית, אז מה אלו השלבים האלה? אז יש שלב שהוא פרה-קליני, שלב מעבדתי לפני שמטפלים במטופלים, וזה לא השלב שאנחנו מדברים עליו עכשיו, אבל זה בהחלט דברים שתשמעו לאחר מכן פרופסור קזון ופרופסור פפוביצר. אבל השלב הראשון במחקר קליני הוא בעצם פאזה הראשונה, שהפאזה הראשונה זה השלב הראשון שבה התרופה ניתנת לבני אדם. אנחנו רוצים כמטרה עיקרית במחקרים מהסוג הזה לזהות מה המינון שאפשר לתת בביטחון למטופלים. בדרך כלל אנחנו נותנים מינונים שמתחילים במינונים מאוד קטנים והולכים ועולים בהדרגה תוך מעקב הדוק על תופעות הלוואי, לוודא שלא מתפתחות תופעות לוואי קשות. ובדרך כלל המספר מטופלים במחקר מהסוג הזה הוא קטן, אנחנו נותנים, המטופלים שמשתתפים במחקר פאזה מוקדמת הם לרוב מטופלים בשלב מתקדם יותר של מחלתם, שיש להם פחות אופציות סטנדרטיות לטיפול.
בפאזה השנייה אנחנו כבר יודעים מה המינון, והמטרה שלנו כבר לזהות פעילות של התרופה. פה בדרך כלל אנחנו בוחרים סוג סרטן ספציפי, או אולי כמה ספציפיים, בעוד שבפאזה הראשונה הרבה פעמים אנחנו מאפשרים למגוון גדול של חולים ממחלות שונות להיכנס, פה אנחנו מגבילים כבר את ההכללה. בדרך כלל יש כמה עשרות מטופלים במחקרים מהסוג הזה, ואנחנו רוצים לבדוק האם התרופה פעילה, וכמובן תוך כדי אנחנו גם מוספים מידע על תופעות לוואי, בשביל לוודא שאין תופעות לוואי חריגות שמחייבות אותנו לעצור את המחקר. בפאזה השלישית, המטרה שלנו היא כבר לבחון האם התרופה הזאת יותר טובה מהתרופות הקיימות, מהטיפולים הקיימים. אם החריג, אם אין טיפול סטנדרטי בכלל, אז ייתכן שאפשר להשוות את זה לטיפול בפלצבו, באנבו, אבל כל עוד יש טיפול מקובל בשלב הזה, זה לא יהיה אתי, ואנחנו לא ניתן את זה, אנחנו לא נאפשר מצב שבו יש טיפול מקובל, ויש מטופל במסגרת מחקר שמקבל פלצבו בלבד. זאת סיטואציה שהיא לא קבילה בימינו. המחקרי פאזה שלישית הם מחקרים גדולים, בדרך כלל כוללים מאות חולים, לפעמים יותר מזה, ותכף נדבר על מאפיינים נוספים של המחקרים האלה. בדרך כלל הם מחקרים עם הקצאה אקראית, עם סמיות כפולה, ותכף אני אסביר למה הכוונה. כאשר מחקרי שלב 4 הם בעצם כבר לא מחקר קליני, זה שלב של איסוף נתונים אחרי שתרופה כבר מאושרת, בשביל לגלות כשנותנים את התרופה לכלל המטופלים, שמשקפים את המטופלים שיש בכלל הקליניקה, האם יש תופעות לוואי חריגות שלא היינו ערים להן קודם לכן, אז, וזה בעצם תהליך מתמשך. אז כשאתם שוקלים להיכנס למחקר, אתם צריכים לזכור שככל שהפאזה מתקדמת יותר של המחקר, ככה יש יותר ידע לגבי הטיפול, הן מבחינת יעילות והן מבחינת תופעות לוואי, אבל העובדה שיש עדיין מחקר אומר שאין לנו תשובות חד משמעיות עדיין לגבי הדברים האלה, והפוך. מחקרי פאזה מוקדמת, פאזה ראשונה, לרוב ניתנים אחרי שניסינו כבר טיפולים מקובלים לאותה מחלה. אז מה זה סמיות, אקראיות, ולמה אנחנו צריכים את זה? סמיות בלועזית זה בליינדינג, ואקראיות זה רנדומיזיישן, ואלו דברים שאתם תתקלו בהם בהקשר של מחקרים קליניים, ובעצם המטרה של הדברים האלה ועוד מאפיינים שלא נוכל להיכנס לכולם כיום, בהגדרות של מחקרים קליניים, זה בעצם לנסות להביא למצב שאנחנו מונעים או מנטרלים הטיות שיכולות להיות במחקרים קליניים, כדי שנוכל לסמוך על המחקרים. המחקרים האלה זה הבסיס לכל ההתנהלות הקלינית שלנו, ואנחנו צריכים שכאשר נקבל תשובה או תוצאה של מחקר, אנחנו נוכל לסמוך כמה שיותר על התוצאות, אז אנחנו מנסים לנטרל את הדברים. אנחנו לא רוצים לתת לציפיות שלנו מהמחקר, מה אנחנו חושבים שיקרה להשפיע על התוצאה, אנחנו רוצים למנוע מצב שבו הקבוצות שמקבלות טיפול חדש ואת הטיפול הישן, לא דומות. אנחנו רוצים לוודא שדברים שיכולים להשפיע על התוצאה מתפלגים שווה בשווה בין הקבוצות, וככל שיש מספר גבוה של מטופלים, כך אפשר לנסות להגיע למצב שהקבוצות אכן שוות. אז מה זה סמיות, בליינדינג? זה מה שנקרא דאבל בליינד, סמיות כפולה, וזאת הסיטואציה שהמטופל וגם הצוות המטפל לא יודעים איזה טיפול ניתן במסגרת המחקר. אנחנו לא יודעים, בהנחה שיש שתי זרועות או יותר למחקר, האם המטופל מקבל את הטיפול הסטנדרטי או את הטיפול החדש, או אם יש כמה טיפולים חדשים, איזה מהם ניתן. אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים במהלך כל המחקר, ולרוב אנחנו לא יודעים גם לאחר סיום המחקר, אלא אם כן יש צורך לטובת המטופל לחשוף את הדברים האלה. בעצם העובדה שאנחנו לא יודעים מה המטופל מקבל, מונעת מאיתנו להטות את התוצאות בגלל הציפייה שלנו. מה זה אומר? אם אנחנו חושבים שטיפול חדש אמור להיות יותר טוב ולעבוד יותר טוב, אז יכול להיות שמטופל יישב מולנו ואנחנו נחשוב שהטיפול לא עובד, אבל באופן לא מודע, זה לא רמייה, זה איזושהי השפעה לא מודעת, אנחנו נגיד, הטיפול הזה בוודאי יעבוד, אולי לא נתנו לו מספיק צ'אנס, אולי זה לא באמת לא עובד,
לעומת זאת בטיפול הישן, אנחנו ניתן יותר להגיד, טוב, בטח זה כבר לא עובד, וככה אנחנו נטה את התוצאות של המחקר באופן לא מודע, בצורה הזאת של סמיות, אנחנו לא ניתן להטייה הזאת להשפיע. הנושא השני זה הנושא של הרנדומיזציה של האקראיות. במחקרים פאזה שלישית, בדרך כלל זה הסטנדרט, שהמטופלים מוקצים בצורה שהיא לא תלויה בנו, לרוב תוכנת מחשב או שיטה אחרת שלוקחת את המטופל שגויסת עכשיו למחקר ומודיעה לנו לאיזה קבוצה הוא ייכנס, אין לנו שום שליטה על הדבר הזה, זה חשוב לדעת שבמחקרים רנדומליים אין לנו שום יכולת להשפיע על זרוע המחקר אליה המטופל ייכנס. כאשר בתוך ההקצאה האקראית אנחנו לפעמים לא רוצים שההקצאה תהיה אקראית לחלוטין, כי יש דברים שאנחנו רוצים לוודא שהם יהיו שווים בין הקבוצות, אז לפעמים אנחנו נגיד למשל שחשוב לנו שיהיה את אותו מספר גברים ונשים בשתי הקבוצות, אז אנחנו את כל הגברים נחלק באופן אקראי בין שתי הקבוצות, ואת כל הנשים נחלק באופן אקראי בין הקבוצות, אבל ככה אנחנו נדע שיש את אותו מספר של גברים ונשים, אותו דבר יכול להיות לגבי גיל, לגבי גורמים שונים, אישון, מאפיינים כאלו אחרים של הגידול. אז ההקצאה היא לא אקראית לחלוטין, לעתים קרובות, אבל היא כן אקראית במובן הזה שאין לנו שליטה על הזרוע שאליה המטופל ייכנס. אז אני מדגיש, אנחנו לרוב לא נדע ולא נוכל לקבוע אם יש יותר מזרוע אחת, לאיזה זרוע המטופל ייכנס. לפעמים הדברים כל כך ברורים בגלל מאפיינים של התגובה לטיפול שאין טעם לעשות מחקר סמוי, או אם הוא סמוי, הסיכוי שאנחנו נבין לאיזה זרוע המטופל הוגרל הוא גבוה מאוד, כי יש תופעות לוואי מאוד טיפוסיות, זה קורה לפעמים, אבל זה לא מבנה המחקר. אז מי יכול להשתתף במחקר קליני? רוב המחקרים הקליניים שתתקלו בהם, אם כי לא כולם, הם יוזמות של חברות תרופות או יוזמות של איגודים בינלאומיים גדולים, אם כי פה ושם יש מחקרים שהם ביוזמה המקומית שלנו בהחלט, וגם אליהם תיחשפו, אבל בכל המחקרים מראש, לפני שמתחילים לגייס, אנחנו קובעים, או יזם המחקר, קובע קריטריונים מי יכול להיכנס ומי לא יכול להיכנס למחקר, והקריטריונים האלה הם די קשיחים, או הם מאוד קשיחים, והם לא נתונים למסע ומתן, הם נועדו קודם כל להבטיח את בטיחות המטופלים, לא להכניס מטופלים שהם בסיכון גבוה לתופעות לוואי מהטיפול, אבל גם לשמור על איזה שהם סטנדרטים שאולי מטופלים שיש להם סיכוי יותר גבוה להגיב לטיפול כזה או אחר. רשמתי פה כמה קריטריונים מקובלים, אבל זה בוודאי לא מקיף את כל הקריטריונים שעלולים להיות. אז בדרך כלל סוג הסרטן, לפעמים בתוך סוג סרטן מסוים, ההגדרה היא מאוד מאוד ספציפית, וחשוב לדעת את זה אם אתם מחפשים בכוחות עצמכם מחקרים, נלקח דוגמה סרטן ריאה, אז בסרטן ריאה יש סרטן ריאה של תאים קטנים, ויש לא של תאים קטנים, אז יכול להיות שזה רק לסוג אחד, לפעמים זה סוג מאוד מאוד ספציפי שדורש שינוי גנטי מסוים שיש באחוז קטן מהחולים עם סרטן מאוד מסוים, אז צריך לראות מה הדרישות הספציפיות של כל מחקר. בדרך כלל אנחנו נדרשים לשלב המחלה, אם המחלה היא מקומית, האם היא מערבת קשריות לימפה, האם היא כבר התפשטה לאתרים מרוחקים, איזה טיפולים קודמים, אם בכלל מטופל קיבל, כמה זמן עבר מאז הטיפולים האלה, יש דרישה תמיד לבדיקות מעבדה, להדמיות, לפעמים לתפקודי איברים שונים, כגון תפקוד לבבי ואחרים, כאשר בכל אחד מהדברים האלה המחקר מגדיר ערכים שמעליהם ומתחתיהם לא ניתן להכליל במחקר, והדברים האלה הם מאוד קשיחים. מחלות רקע ותרופות לפעמים משפיעות, לא תמיד. המצב התפקודי של מטופל הוא מאוד חשוב, רוב המחקרים דורשים שהמטופל שמועמד למחקר יהיה במצב תפקודי טוב, יוכל לתפקד יומיומית, אבל כל מחקר לגופו. כאשר חלק מהקריטריונים אנחנו יכולים לדעת אותם ביום שמטופל
יושב אצלנו במרפאה, אז מטופל שמראש בבירור לא מתאים למחקר, אנחנו לא נציע את המחקר, אבל יש דברים שלא נדע עד שלא נעשה את הבדיקות של המחקר, ולכן יש תקופת סקר, מה שנקרא סקרינינג, שבמהלכו אחרי שאתם, מטופל נתן לנו את הסכמתו להשתתף במחקר, מותר לנו לעשות את הבדיקות של המחקר, ולראות אם באמת עומדים בכל הקריטריונים, וחשוב להדגיש שבהחלט קורה שמטופל מסכים להשתתף במחקר, ובתקופת בדיקות הסקר אנחנו מגלים מסיבה זו או אחרת שהמטופל לא מתאים לצערנו, ונאלצים לחשוב על חלופות טיפוליות אחרות, שהן לא במסגרת מחקר, או לפחות לא במסגרת המחקר הזה. הסכמה מדעת זה נושא מאוד מאוד חשוב, לנו, לכם, לרגולטור, תשמעו קצת אולי מפרופסור שטיינברג על הנושא הזה, הדבר החשוב ביותר לדעת שהשתתפות במחקר קליני זה זכות ולא חובה, השתתפות במחקר קליני היא התנדבותית, המטופל צריך לרצות להשתתף במחקר קליני, וניתן לפרוש ממחקר בכל עת, די לשקול אם כדאי או לא כדאי, אבל ההחלטה היא של המטופל, בשום שלב ההחלטה לא עוברת להיות של הצוות המטפל, בכל שלב במסגרת מחקר קליני ההחלטה נשמרת בידיים של המטופל האם להשתתף במחקר קליני. כל מחקר, לפני שאנחנו מתחילים אותו, נבחן על ידי ועדת אתיקה, לבחון האם המטופל צפוי להרוויח מהטיפול, האם אנחנו שומרים על הזכויות של המטופל, האם זה סביר לנהל את המחקר הזה, ותוך כדי מחקר יש ניטור רציף של תופעות לוואי שמתפתחות במחקר, ויש תמיד את האפשרות שאם מופיע משהו חריג, מחקר גם ייעצר. אם אנחנו חושבים, אם ועדת הלסינקי חושבת שהשתנה משהו והמחקר הזה כבר לא מוצדק או לא פתוח למטופלים. מטופל, בני משפחתו, מי שהוא בוחר שיהיה שותף להחלטה, חייבים לקבל מידע מלא על המחקר, על כל ההיבטים שלו, הטיפול, הסכנות, הרווח הפוטנציאלי, השלבים של המחקר, כמה הוא צריך לבוא, מתי הוא צריך לבוא, איזה בדיקות יעבור, וכן הלאה, כאשר המידע הזה ניתן בעל פה וגם בכתב, לא ניתן בעל פה להגיע לרמת הפירוט שמופיע בכתב, אבל את הדברים העיקרים אנחנו אומרים גם בעל פה. צריך לזכור שהטופס הסכמה הכתוב הוא מאוד מאוד מפורט, וטוב שכך, לפעמים זה נראה קצת מטריד כמו מסמך בבנק, כי זה הרבה מאוד דפים, אבל המידע שם כדי שיהיה זמין למטופל, ככל שהוא בוחר לקרוא ולהתעניין. חשוב מאוד מאוד לפני ההחלטה להשתתף במחקר קליני, להבין מה החלופות. אומרת, אוקיי, מחקר זה אופציה אחת, מה עוד אפשר? האם יש מחקרים אחרים? האם יש טיפולים סטנדרטיים אחרים? האם בכלל כדאי לטפל או אולי לא כדאי לטפל? זה בהחלט חלק חשוב מהדיון, שרק לאחריו אפשר להגיע למסקנה, האם כדאי או לא כדאי להשתתף במחקר קליני, לכן חשוב מאוד תמיד לשאול מה החלופות שלכם. מותר ורצוי לקחת את טפסי ההסכמה הביתה, לקרוא אותם בנחת עם עוד זוג עיניים או יותר, ולחשוב האם הבנתם, לא הבנתם, האם יש שאלות, ולהכין שאלות לפני שחוזרים לפגישה נוספת עם האונקולוג, כדי שאפשר יהיה באמת לשאול ולהבהיר כל דבר שנשאר פתוח, כדי לקבל הסכמה מדעת בסופו של דבר, שאתם באמת מבינים למה אתם נכנסים. אחרי שמטופל החליט שמתאים לו להיכנס למחקר, אנחנו מבקשים חתימה על תופס הסכמה, כמובן מטופל מקבל העתק חתום של תופס ההסכמה, והוא יכול לעיין בו בהמשך, רק אחרי חתימה על תופס הסכמה מותר לנו לעשות איזה שהם הליכים נוספים, כמו שהזכרתי קודם, בדיקות הסקר ואחרים למחקר, אז לנו אסור לזוז בלי חתימה שלכם על תופס ההסכמה, אבל ההפוך לא נכון, החתימה על הסכמה לטיפול לא מחייבת את המטופל לשום דבר, בכל שלב, כמו שהזכרתי בהתחלה, מטופל יחליט, יכול להחליט שדבר כזה או אחר לא מתאים לו ולפרוש מהמחקר, יש דברים שמטופל יכול להחליט לא לבצע במהלך מחקר ועדיין להישאר במחקר, יש החלטות שהן מאוד גדולות, שהמשמעות שלהן היא יציאה מהמחקר, אבל בכל מקרה ההחלטה נשארת בידיים של המטופל.
אז ריכזתי פה כמה שאלות שאני חושב שכדאי לשאול לפני שמחליטים להשתתף במחקרים קליניים. אז הדבר הראשון זה איזה שלב המחקר, באיזה פאזה מדובר, מדוע מבצעים את המחקר, מה המצב הנוכחי, מה ההיגיון במחקר, על איזה צורך הוא בא לעלות, כמו שהזכרתי, מה החלופות למחקר במצב שלי, תמיד השאלה היא לא מה באופן עקרוני יכול להתאים למטופלים עם סרטן מסוג כזה או אחר, אלא תמיד צריך בסופו של דבר לדבר על המצב שלכם, מה החלופות שרלוונטיות לכם, עם כל המאפיינים שלכם, כבני אדם. איזה מידע כבר קיים לגבי הטיפול המחקרי, מה שיעורי הצלחה ותופעות הלוואי שנצפו, יכול להיות שאין מידע במחלה שלכם, אבל אולי יש מידע על התרופות האלה ממחלה אחרת, אולי יש מידע ראשוני כבר במחלה שלכם, המידע הזה שאנחנו מספקים לכם הוא רלוונטי לגביכם, כן או לא, אילו תופעות לוואי ניתן לצפות מהטיפול, מה לגבי תופעות לוואי לא צפויות, ככל שתרופה היא חדשה, ככה צריך לקחת בחשבון תופעות לוואי לא צפויות, צריך לקחת גם אותם בחשבון, אבל גם איך זה משתווה לתופעות לוואי שצפויות מהטיפול הסטנדרטי או מהחלופות, כי גם לטיפולים סטנדרטיים ייתכנו תופעות לוואי, אז לא בהכרח זה שיש במחקר אפשרות לתופעות לוואי, זה חמור יותר ממה שיכול להיות בטיפול הסטנדרטי, אז צריך להשוות את הדברים האלה. אלו בדיקות, ביקורים יהיו במסגרת המחקר, וגם זה איך זה שונה, האם צריך לעשות הדמיה יותר דחופה, או ממילא זה הדמיה שהיית עושה, או היית עושה, במסגרת מעקב רגיל וכן הלאה, מה משך המחקר, האם יש מעקב גם אחרי תום תקופת הטיפולים, שגם שייך למחקר, איך נדע אם הטיפול עובד, האם אפשר יהיה להמשיך לקבל את תרופת המחקר מעבר לתקופת המחקר, זאת שאלה חשובה, לפעמים התשובה היא כן, לפעמים התשובה היא לא, וצריך לדעת את זה, איך תוכלו להתקדם בתוצאות המחקר, ולמי אתם יכולים לפנות בשאלות, אם מתעוררות בעיות, ו... תמיד יש כתובת לפנייה לדברים האלה. אני ניסיתי לרכז באופן מאוד מאוד גס איזה שהם יתרונות או תועלת אפשרית בהשתתפות במחקר קליני אל מול סיכונים אפשריים במחקר קליני שאתם צריכים לשקול כשאתם עושים את המחירה, זה לא מקיף את כל השיקולים, אבל בכל זאת, בצד הירוק החיובי, אז יש אפשרות לקבל טיפול שלא זמין מחוץ למחקר, ועשוי להיות טוב או בטוח יותר, אני מדגיש את העשוי כי אנחנו לא יודעים, זה אופי של מחקר שאנחנו עוד לא יודעים. יש גם את האפשרות לתרום, אתם מקדמים את הרפואה, כמו שאולי כבר נהניתם מטיפולים שנבדקו על מטופלים קודמים, כך אתם יכולים להיות חלק מהתקדמות הרפואה, ולתרום לשנים קדימה להצלחה ולבריאות, ואולי לריפוי של חולים בעתיד. לפעמים במסגרת מחקר, עצם ההשתתפות במחקר מגדילה את מספר קווי הטיפול שאתם יכולים לקבל, וגם זה לפעמים יתרון. לרוב במחקר המעקב הדוק יותר, יש לכם כתובת יותר זמינה ויותר ברורה לפנייה שוטפת, אז יש מעטפת יותר צמודה במחקרים קליניים, והטיפול המחקרי ניתן ללא עלות, ולפעמים גם זה מהווה שיקול כשנכנסים טיפולים חדשים שעדיין לא בסל והם יקרים, אז לפעמים זאת אפשרות לקבל טיפול יקר שאנשים לא יכולים להרשות לעצמם. כשאנחנו מדברים על הסיכונים האפשריים, אז ייתכן שתהיה חשיפה לתופעות לוואי שעלולות להיות חמורות יותר או שונות מהטיפולים הסטנדרטיים, צריך לקחת את זה לחשבון. יכול להיות שהטיפול המחקרי לא יעבוד או יעבוד פחות טוב מהטיפול הסטנדרטי, אם היינו יודעים בוודאות שהטיפול החדש יעבוד יותר טוב, אולי היינו זקוקים למחקר. נכון שיש רציונל, יש סיבה לחשוב שאולי יעבוד, אבל יש מחקרים רבים שבסופו של דבר לא מוכיחים את מה שציפינו. הצד השני של המעקב ההדוק בצד השלילי זה שהמעקבים והבדיקות אינטנסיביים יותר, יש מי שזה לא מתאים לו, הצורך להיות אצלנו יותר, להיות עם יותר בדיקות, אז... וצריך לקחת בחשבון, וזה לפי מבנה המחקר, כי יש מחקרים שאין קבוצת ביקורת בפאזה ראשונה ושנייה, אבל בפאזה השלישית לרוב תהיה קבוצת ביקורת, ואז יש סיכוי להיכנס לקבוצה שמקבלת את הטיפול הסטנדרטי ולא את הטיפול החדש, שוב פעם, למעט מקרים בודדים שאין טיפול סטנדרטי כלל, ברוב המכריע של המקרים,
אין זרועות שלא מקבלים טיפול, שמקבלים פלצבו בלבד, אבל זה דבר שאתם צריכים להבהיר במהלך ההחלטה על השתתפות במחקר. אז אם זה מעניין אתכם, בלי להתחייב לזה, כדאי לדעת, שווה לשאול את האונקולוג המטפל, את הצוות האונקולוגי, האם יש מחקרים שיכולים להתאים לכם. זה נקודת פתיחה לדיון, זה לא התחייבות. ראיתי כבר שאלה קודם לכן, ותוך כדי בהמשך אני אשתדל לקרוא שאלות נוספות, שאלו איך אני מוצא מחקר קליני שמתאים לי, והנקודת פתיחה הטובה ביותר זה האונקולוג המטפל שלכם, בגלל שהוא מכיר את המחלה שלכם, את המאפיינים שלו, וגם בגלל שהוא מכיר או היא מכירים יותר טוב את המאפיינים המאוד מאוד ספציפיים, שלא תמיד ברורים לאנשים שהם לא מהתחום, שיכולים למצוא את המחקרים שבאמת מתאימים לכם, אבל מי שרוצה ויכול, בהחלט מוזמן לחפש גם בכוחות עצמו. יש אתר שהוא באנגלית, שנקרא Clinical Trials, clinicaltrials.gov, תחפשו בגוגל, תמצאו מיד, ואין כמעט מחקר היום בעולם שלא מופיע שם. לא יודע אם פרופסור שטיינברג יתייחס לזה כן או לא, אבל טוב שכך, כל המחקרים המג'וריים רשומים באתר הזה, ואפשר לחפש לפי מאפיינים, לפי סוג מחלה, לפי שם טיפול, לפי ארץ שבו המחקר מגייס, אם רלוונטי לכם לנסוע לחו"ל, אפשר לחפש כללי, אם לא, אפשר לחפש רק בארץ, אז בהחלט אפשר לחפש גם שם. אז אני אסיים בשלב הזה, אני קצת אנסה לעבור בהמשך על השאלות בצ'אט ואולי אני אענה, אבל רציתי לבקש מפרופסור לוטם, בכל זאת, למרות שעל מנת לאפשר את הדיון על החיסון לקורונה, אנחנו לצערי הורדנו את ההרצאה המאוד מעניינת שלה המלאה על הנושא של המסע שלה עם מטופלי מלנומה בעקבות המחקרים הקליניים, אבל בכל זאת לתת לנו איזושהי טעימה ממה שהיא חוותה כתוצאה ממחקרים קליניים עם המטופלים שלה. אז בבקשה מיכל. תודה רבה, אגב הייתה הרצאה מרתקת, אני אהיה קצרה. אני חושבת שהמחקרים שלא קל להצטרף אליהם, ולפעמים גם לא קל לנהל אותם, הם מחקרים של טיפול מונע. אנחנו במחקרים כאלה זקוקים לשתי קבוצות, כאלה שמקבלים את הטיפול המונע, וכאלה שאינם מקבלים את הטיפול. לפעמים אפילו אנחנו מנחשים מי מקבל ומי לא מקבל, והמחקרים האלה הם מחקרים משני תולדות מחלה וחיים עבור אנשים שבבוא היום יהנו מהפירות שלהם, במיוחד שיש פירות טובים. ובכן, לאחד המטפלים שלי שחביב עליי מאוד, הצעתי הצטרפות למחקר מונע ומאוד שמחתי כשהוא נענה בחיוב, והסברתי שקיים סיכוי או חשש גדול שהוא בעצם לא יקבל טיפול, ובמשך שנת ההשתתפות שלו במחקר הלך והתעצם בי הרושם שהוא אכן מקבל את הפלסיבו. ואני חושבת שגם אולי פה ושם, לא יכולתי שלא להקרין את התחושה הזאת כלפיו, אבל שנינו החלטנו שמה שמוטל על כתפיו זה טובתו שלו, וגם טובתם של האנשים האחרים, שבבוא היום זקוקים לנתונים גם מאנשים שבעצם לא קיבלו את הטיפול והיו במעקב בלבד. למעשה חלפה לשנת הטיפול המחקרי, אנחנו שנינו התמדנו בלב כבד בהשתתפות, אני בללוות אותו והוא בלבוא כל פעם, לקבל עירוי, לקחת דמים, ויום בהיר אחד הופיעה תופעת לוואי, למעשה כשהוא כבר סיים את השתתפותו. וכיוון שהופיעה תופעת לוואי והטיימינג היה מאוד מאוד לא אופייני, למחקר החלטנו לעשות תהליך שהוא נקרא unblinding, בעצם חשיפת הטיפול האמיתי שהמטופל קיבל בתקופת השתתפותו. ולהפתעתנו הרבה, הוא לא קיבל פלסיבו, הוא למעשה קיבל את תרופת המחקר. זה הדהד בתוכי לשאלה שכל הזמן העסיקה אותי, איך ייתכן שבמחלה בדרגת סיכון כל כך גבוהה, מחלתו לא חזרה. והנה אני רק יכולה לתאר לך במילים ספורות איזה שמחה עצומה מילאה את ליבנו, שלו כמובן, ושלי, כשהבנתי שאי חזרת המחלה היא אולי יותר מאשר נס אקראי,
כמה זה היה rewarding במובן של התמדתנו בהשתתפות במחקר, כמה rewarding עבורו זה היה, וכמה אני נורא מקווה שזה היה נדבך חיוני בהכנסת הטכניקה המניעתית הזאת בבוא היום, כדי להיטיב עם קהל בלתי מוגבל של אנשים. אז בעיניי אולי, אני למדתי מזה המון, להתמיד, להיות בעלת אמונה, ולקוות לטוב. אוקיי, תודה רבה. האמת שאנחנו קצת קצרים בזמן, אני בטוח שגם לך וגם פרופסור פופוביצר יש עוד מקרים רבים לספר עליהם, אבל כדי שנספיק את התוכנית, אז אני אבקש מפרופסור קלזון עכשיו להתחיל את ההצגה של בעצם המעבר מהמעבדה אל מיטת החולה. בבקשה. תודה רבה. המעמד הנוכחי באמת מרגש אותי. אני נולדתי בבית חולים הדסה, עם מי שילדה אותי נפטרה מסרטן בגיל 42, וכל המעורבות שלי בפרויקט הזה היא משהו שהוא מעין סקירת מעגל. כמה מילים על עצמי, מה שאני אעשה, אני אעשה סיפור קצר, שהוא בעצם הקדמה להרצאה של פרופסור פופוביצר. שמי יצחק קלזון, אני פיזיקאי, פרופסור אמריטוס באוניברסיטת תל אביב, והפיזיקאי הראשי של חברה שנקראת Alpha Tau Medical. מרבית חיי הייתי פיזיקאי גרעיני תיאורטי, ובשלב מסוים, משהו שעדיין לא מקובל, הפכתי להיות ניסיונאי, ומה שעסקתי בו היה בשימוש באיזוטופים רדיואקטיביים וברדיואקטיביות, ובעיקר במה שנקרא קרינת אלפא, חלקיקי אלפא, לך מחקר של חומרים ותהליכים במיקרואלקטרוניקה. כמה מילים על מה זה חלקיק אלפא. חלקיק אלפא הוא חלקיק כבד, הגרעין של אטום ההליום, והוא אחת מהקרינות המקובלות בפיזיקה גרעינית. יש קרינת אלפא, קרינת בטא, קרינת גמא. בטא וגמא משמשים בטיפול אקרנתי בסרטן, אלפא לא, מסיבה שתכף נאמר. והסיבה היא שהחלקיק האלפא בעצם יש לו טווח מאוד קצר, הוא לא עובר דף נייר, הוא יעבור בתוך רקמה רק פחות מעשירית המילימטר. בכל מקרה, ההתעסקות במחקר החומרי לא עלתה יפה, כי התעשייה לא אוהבת חומרים רדיואקטיביים, ואולי בצדק, ועד עלה הרעיון, אולי אפשר להשתמש באותם תהליכים גם בטיפול בסרטן. הבעיה היא אותה הבעיה, הטווח של אותם החלקיקים הוא משהו מסדר הגודל של עשירית או חצי עשירית מילימטר, אין בזה עניין, ולכן באמת לא השתמשו בזה במשך הזמן, ואז צץ הרעיון להשתמש בתופעה הבאה. אנחנו נפזר בתוך הגידול, מתוך מקור, לא חלקיקי אלפא, אלא אטומים שהם פולטי אלפא, הם ובנותיהם ונכדותיהן, אם אפשר לומר, מעין פצצת מצרר שמפזרת בתוך הגידול אטומים פולטי אלפא. הרעיון הזה יש לו יתרון אחד גדול, והוא שאותם החלקיקים שמתפזרים בגידול, מתפזרים בזכות התכונות המיוחדות של הגידול, ואינם מתפזרים ברקמה בריאה. וזה מה שמגביל או מאפיין אותה לעומת כל הטיפולים האחרים, שהם מתייחסים לרקמה בריאה ולרקמה חולה, למעשה בצורה שוויונית. ולכן בעצם הטיפול הוא מבוסס, ואנחנו נראה פה סרטון קצר שמצביע על הרעיון הזה, אנחנו מחדירים לתוך הגידול מקור, המקור הזה נקרא אלפא דארט סיד, על פניו יש אטומים שמתפזרים בתוך הגידול, מגיעים לאיזשהו מרחק מן הגידול, פה אנחנו רואים את במקרה את הגרעינים הספציפיים, והם פולטים את חלקיקי האלפא, המרפאים שלהם, במרחקים של מילימטרים מהמקור, מה שכבר הופך את הטיפול הזה, או את הניסוי הזה למשהו, שהוא פוטנציאלית מעניין מבחינה תרפיוטית. בשלב ראשון, חברנו עם פרופסור יונה קיסרי מבית הספר לרפואה בתל אביב,
ופתחנו בניסויים פרה-קליניים, ואולי כמזל של מתחילים, העכבר הראשון שבו טיפלנו, התרפא לחלוטין מגידול שהושתל בו. זה היה כמובן רק פתח לסדרה ארוכה מאוד של ניסויים פרה-קליניים, אבל המעבר החשוב והגדול שלנו, והמרגש אותי ביותר, היה המפגש עם פרופסור פופופצר, והתחלה של ניסוי קליני. אחד הדברים החשובים ביותר שאני זוכר כל רגע ורגע, מה שאמר לי פרופסור פופופצר. אני כפיזיקאי חשבתי שיש כל מיני אפשרויות לעשות מחקרים ולבדוק ולנתח תוצאות של טיפול אפילו קצר, והוא אמר לי לא, כשהוא מטפל באנשים המטרה היא לרפא. אני זוכר כמו היום את המעמד המרגש שישבתי על קורסה בחדר הטיפולים של החולה הראשון, ממש מאוד מאוד מרגש, כולם גם ראו שאני מתרגש, וכמובן ההתרגשות הזאת נמשכת למעשה עד היום, ואני מקווה שאני אזכור לראות עוד בחיי עוד הצלחות של הטיפול הזה גם באנשים. תודה. תודה רבה, אז נבקש מפרופסור פופוביצר להמשיך את הנושא הזה, בבקשה. אז בעצם רק להמשיך איך להראות, איך להמחיץ, איך לוקחים רעיון, ובאמת הרעיון של פרופסור קלזן והצוות שלו ופרופסור קיסרי שעשו את המחקרים על העכברים, היה מרתק, באמת רעיון מבריק, וכפי שבעצם ראינו את הקשר לדברים שדוקטור כהן הראה, אז בשלב הראשון נעשו מחקרים על עכברים, ולפחות בעכברים זה עבד נהדר, ולא גרם נזק, עכברים חיו, הבריאו, חלק כן, חלק פחות, אבל בכל מקרה, שיש לך רעיון יפה, הדבר הראשון שאתה רוצה לעשות, אתה רוצה לוודא שאין לך נזק לחולים, וזה ראינו יחסית מאוד מהר, ראינו שאין, רק שאני יודע את המצגת שלי, שרצינו להראות שאין נזק לחולים כשלב ראשון, עוד לפני שאנחנו מתחילים הלאה ומתחילים לרפות את החולים. אז אני חושב שבמחקר הראשון שיזמנו, שבחרנו ליזום איזשהו מחקר בתחום הספציפי הזה, הלכנו, ראינו מה ראינו בעכברים, ובעכברים התוצאות היותר טובות היו בגידולים של מסוג סקוואמוסל, ראו את התוצאות גם בגידולים אחרים, ולכן כמטרה ראשונית רצינו לבדוק ולאפיין יותר את הטיפול במחלות בגידולי סקוואמוסל. דבר שני שעשינו למעשה, הוגדר בעכברים המנת קרינה והדרך הקרינה והטכניקה הקרינה שנדרשת לאנשים, לעכברים שלא לעשות נזק, ולמעשה בחרנו מודלים דומים, וניסינו לאפיין את היכולת שלנו להקרין אנשים, או להכניס את הקרני אלפא לאנשים, במנגנון דמה למה שעשינו באנשים, ולכן השלב השלישי היה לפתח מכשיר שמאפשר לנו להכניס את הקרניים, את אותם קרני אלפא, לתוך הגידול של האנשים. ואז יצרנו מחקר ראשון, שזה בדיוק לפי השלבים שדוקטור כהן תיאר, השלב הראשון בעצם הוא התכנות ובטיחות בטיפול, במחקר הראשון שעשינו, לקחנו גידולים של אנשים מסוג סקוואמוסל, הגדרנו גיל מסוים של חולים, כמובן רצינו בהתחלה מעל גיל 18, חיפשנו בהתחלה חולים שיש להם מה להרוויח מטיפולים מסוג זה, וזה חולים שלמעשה הטיפול הסטנדרטי לא הצליח, שבמקרה של סקוואמוסל זה בעיקר ניתוח והקרנות, חיפשנו חולים שיהיה להם נזק דפורמטיבי גדול מהטיפול הרגיל, או שנכשלו בטיפול הרגיל, ושיש להם יותר מה להרוויח מאשר להפסיד. יצרנו לאחר מכן טכנולוגיה איך לייצר את ההקרנה הזאת, לא ניכנס לפרטים, ויצרנו את המחתים הרלוונטיים שנוכל להשתמש בהם בשביל להחדיר את הקרינה לתוך הגידול. ופה אנחנו רואים דוגמה של חולים שהצלחנו לעזור להם, אני מביא לכם דוגמה פה, אנחנו רואים בצד שמאל חולה בן 80, לא רואים את זה כל כך טוב פה, אבל לחולה היו שני גדולים באוזן, הסחוס של האוזן של חולה זה רקמה מאוד פריחה, והבעיה עם סחוס שקשה מאוד
לחזור על קרינה פעמיים, שקרינה פעמיים יכולה לעשות נמק ולהפוך את האוזן להיות בלתי אסתטית בצורה קיצונית. החולה הזה כבר הוקרן למעשה פעמיים, יש לו רק מה להרוויח, אין לו מה להפסיד. החולה כמובן לעשות לו ניתוח היה לכרות לו, כפי שאתם רואים פה בציור, את רוב האוזן, ולכן נחדרנו את הצינוריות. אחרי חודשיים וחצי אנחנו ראינו שנעלם הגידול. פה אנחנו רואים דוגמה אחרת, רואים כאן חולה בת 77 עם סוג מוזר של סרטן, חולה ברקת עם דיכוי חיסוני, לכן לא מפתיע, היה לה סרטן אור מאותו סוג של סקוואמוסל שליווה לה את כל הפנים. אנחנו רואים כאן בצד ימין שלכם את גידולי אור אחד אחרי השני, הכנסנו גם כאן את הצינורות, וכעבור שנה אנחנו רואים החולה עברייה בצורה יפה. עכשיו החולה הזאת ממחישה את החשיבות של להתחיל עם חולים שיש להם יותר מה להרוויח. האופציה השנייה לחולה הייתה לעשות לקריטה מאוד רחבה של האור, החולה מבחינה בריאותית לא התאימה לעשות הרדמה מלאה, ולכן הייתה נשארת בדפורמציה קשה. פה אנחנו רואים משהו יותר קטן, חולה שהצורך בו והיתרון הגדול פה במחקר הוא כמובן יותר קטן, אבל פה יצרנו את החולה הזה, הוא כבר חולה מטופל 24 במחקר הזה, והחולה כאן היה לו גידול אור באף די נרחב, ובעצם המשמעות העיקרית פה זה יחסית גבר צעיר, עם משמעות קוסמטית רחבה, ומאוד מאוד חשוב לו לחולה הספציפי הזה איך הוא נראה, ולכן מאוד רצה את הטיפול הזה, וכאן אנחנו רואים את התועלת הרבה, ואנחנו רואים אחרי 45 יום גם ללם הגידול, וגם למעשה הוא ללא תופעות לוואי, לא רפואיות ולא קוסמטיות. ובסופו של דבר, אחרי שאתה מסיים את המחקר הראשון שלך, המטרה שלך היא לפרסם את המחקר, ופה אנחנו רואים את הפרסום שהופיע בעיתון שנקרא International Journal of Radiation Oncology, שהוא העיתון הכי חשוב ברדיותרפיה, ובמחקר הזה משהו פרסמנו, פרטמנו את התוצאות הראשוניות שלנו, הראינו יעילות של מעל 80% הגיבו תגובה מלאה, עוד 20% תגובה חלקית, וכל החולים למעשה עזר להם הטיפול. עכשיו, מה השלב הבא של מחקר? אז בעצם הצלחנו בשלב הראשון להראות שאותו רעיון שחשב על הפרופסור גלזון עוד במעבדה, עוד לפני המעבדה, שהצליח להוביל אותו למעשה למחקר בעכברים שהצליח, ביחד עם פרופסור קיסרי, הצלחנו להראות אותו במחקר ראשוני בבני אדם, אנחנו מפרסמים את התוצאות, והפרסום התוצאות הזה מוביל למעשה לפעילות מחקרית הרבה יותר רחבה. בשלב הראשון עשינו, בעיקר רצינו לבדוק שהטיפול מועיל ולא מזיק, שאין לו תופעות לוואי קשות, ובשלב השני אתם רואים כאן, המחקר הזה מוביל להרבה מאוד מחקרים בכלל העולם, שהמחקרים האלה עברו מאותו פאזה ראשונה שדוקטור כהן דיבר עליהם, שהם בעיקר נועד לראות שאין רעילות, לפאזה שנייה לבדוק שיש יעילות, ואנחנו עוד מעט מתכננים מחקר כלל האירופאי, שבו נשווה את השילוב של הניתוח פלוס אותו טיפוס של קרני אלפא, מול ניתוח לבד בסרטן חלל הפה מתקדם, בשביל לנסות לא רק להראות שאנחנו יכולים להצליח לעזור לחולים, אלא אנחנו יכולים לייצר סטנדרט אוף קר חדש, אנחנו יכולים לייצר את הטיפול הסטנדרטי חדש, ואולי גם להועיל לאנושות ולשפר את האחוז ריפוי של חולים מסוגים שונים, ולעשות את זה ללא תופעות לוואי. ולמעשה שחושבים על מחקר, אז מה בעצם המטרה פה? המטרה היא לקחת רעיון מעניין, לצערי לא כל רעיון מעניין שעובד בתיאוריה עובד על עכברים, לא כל מה שעובד על עכברים עובד על אנשים, ולא כל מה שנראה כמועיל בתחילה על אנשים באמת פורץ דרך ומשנה את העולם הרפואי, והתקווה שלנו שהטכנולוגיה הזאת היא אכן תרפא את החולים, תעזור לחולים, והתקווה בכלל שהמחקרים קליניים היא דומה. המטרה של מחקרים קליניים, כמו שציין דוקטור כהן, הוא לקדם את הרפואה ולקדם את התועדת לחולים ולקדם את התועדת לכם, ואני מאוד מודה לכם להקשבה. תודה רבה. תודה רבה. באמת שזה הפסגה לחוקר, לאיש מעבדה, משהו שיצא מהמעבדה שלו מגיע לבני אדם ועוזר להם, ויותר מזה אי אפשר לקוות. אחר כך אפשר לפרוש בשקט.
אם אתם תזהו שאלות, אז אפשר יהיה לענות תוך כדי, אבל בגלל שאני גזלתי הרבה מאוד זמן בהתחלה, אז אנחנו קצת בלחץ זמן, אז פרופסור שטיינברג, אני אעביר את המיקרופון אליך, לדבר על, על האתיקה של, של הניסויים הקליניים. תודה רבה ובוקר טוב. אני לצערי חולה קורונה, ואני משתעל מאוד, אז אני מתנצל מראש, כשבתוך הדברים יהיו הפסקות שיעול, זה לא בשליטתי. איך אני מעביר את המצגת שלי? אוקיי. ובכן, אני אנסה לסכם כמה מהדברים שנוגעים להיבטים האתיים, שהבסיס שלהם כבר נזכר בהרחבה על ידי דוקטור כהן בצורה מעולה. אני אדלג בהמשך דבריי על הדברים שכבר נאמרו, ואתמקד לדגשים האתיים. אז כאשר אנחנו מדברים היום, והיום זה באמת רק כמה עשרות שנים, על מחקר קליני מדעי שיטתי, אנחנו מדברים על ניסוי מדעי שבא לבדוק בטיחות, יעילות, מינון, שיטה, תרופה, מכשיר, פעולה רפואית, כל דבר חדש שעשוי להועיל לחולים מסוימים, כאשר זה נעשה בדרך מבוקרת עם שיקולים סטטיסטיים, בהתאם לתוכנית פעולה מוגדרת מראש, ובעיקר תוך מעקב לזיהוי תופעות רצויות או בלתי רצויות של הדבר הנחקר. הניסוי מורכב מבדיקות שונות שנובעות מהפעולה הנחקרת ומאיסוף המידע שמתקבל בדרך זו. אמרתי שהמחקר הקליני בצורתו שתוארה על ידי המרצים הקודמים היא יחסית חדשה. בעבר הרחוק, במשך אלפי שנים, התקדמה הרפואה בדרך כלל בדרך של אנקדוטות וניסוי ותהייה. דהיינו, רופא טיפל בחולה, עלה לו איזשהו רעיון, הוא ניסה אותו על החולה, לרוב אפילו בלי לידע אותו, המושג של הסכמה מדעת גם היא יחסית חדשה בעולם הרפואה והאתיקה, עשה את הניסוי, ראה שזה הצליח אצל החולה הזה, כשהגיע אליו חולה דומה, ניסה גם אצלו, וככה הצטבר מידע, וזה הפך להיות כאילו ה-standard of care, עד שהתברר לפעמים שהיו פה טעויות, ושזה לא היה בדיוק כך, ואז ניסו שוב מחדש, וכך לאט לאט התקדמה הרפואה. בראשית המאה הקודמת, התחילו לעשות מחקרים גדולים, שבה אספו הרבה אנשים עם מצבים דומים, וניסו לפתח שיטות חדשות כדי לעזור להם. אני חייב לציין שההתחלה הייתה קשה מאוד מבחינה אתית, חמורה עד מאוד. אנחנו כולנו בוודאי מודעים לניסויים הרפואיים האכזריים של הנאצים, שדרך אגב גם לא הניבו שום תוצאות בעלות משמעות, אבל עצם הניסויים נעשו בצורה מאוד אכזרית, וכמובן בכפייה וללא הסכמה. אבל זה לא רק הנאצים, גם היפנים עשו דברים דומים ואולי אפילו יותר אכזריים, אבל מה שיותר מפתיע, גם האמריקאים, אפילו לפני תחילת מלחמת העולם השנייה, ערכו ניסויים מאוד אכזריים, מאוד חמורים מבחינה אתית, ורק אחרי מלחמת העולם השנייה, כאשר התקיימו משפטי הרופאים הנאצים בנירנברג, והתגלתה הזוועה העצומה, והתגלו גם מחקרים שפורסמו ב-New England Journal of Medicine, העיתון שהיה אז וגם היום, העיתון החשוב ביותר, בביקורות קשות מאוד על צורות המחקר בבני אדם שנעשו עד אז, ולראשונה ב-1949 נוסח קוד נירנברג, שהייתה העיר שבה התקיימו משפטי הרופאים הנאצים, והקוד הזה בעצם ניסה למנוע מצבים בלתי מוסריים בעליל במחקר בבני אדם. הדבר עבר שכלול מאוד משמעותי ב-1964 עם הצהרת הלסינקי של הסתדרות הרפואית העולמית,
שעד היום אנחנו משתמשים בביטוי ועדת הלסינקי או הצהרת הלסינקי כבסיס להנחיות ולבקרות על ניסויים קליניים בבני אדם. ההצהרה הזו שנוסחה ב-1964 עברה הרבה מאוד עדכונים ושיפורים ושינויים, ולמעשה כל מדינה היום בעולם יש לה קובץ כזה של הצהרות הלסינקי, לא כולם קוראים להם בשם הזה, ובהם אפילו חוקים שבהם מגדירים כיצד מותר לעשות ניסויים בבני אדם. זאת התפתחות חשובה ביותר מבחינה אתית, ולכן הקדמתי את מה שהיה בעבר. אז לכן כיום, כאשר אנחנו מדברים על ניסויים בבני אדם, אנחנו מדברים על דברים רבי היקף. קודם כל מדובר על נחקרים רבים מאוד, כפי שכבר הוזכר, בעיקר בפאזה שלישית, שמדובר על אלפי נחקרים, ולהביא את הדברים לאקטואליות, מחקרי החיסון לקורונה הקיפו 30-40 אלף נחקרים בפאזה שלישית, כמובן שריבוי כזה של אנשים דורש התייחסות מאוד מאוד פרטנית לזכויותיהם של כל אחד ואחד מהרבים הללו, ולא להפוך אותם למעין צון לטבח. השיטות הפכו להיות הרבה יותר מגוונות, העקרונות הסטטיסטיים הרבה יותר מדויקים, מדובר גם בעלויות כלכליות גבוהות מאוד, מחקרים בתרופות חדשות, לפעמים מחקרים שעד שהמוצר מוכר עולה הון עתק לחברות, ויחד עם זה אנחנו לא מחכים דורות כדי לקבל תוצאות, אלא מתקבלות תוצאות יחסית במהירות ובמיימנות. כפי שציין דוקטור כהן, שיטת המחקר המקובלת היום היא מחקר אקראי סמוי כפולות, הסביר את זה יפה, אבל יש פה בעיה מפני שמבחינה מוסרית אנחנו לוקחים אנשים, נותנים להם תרופה או לפעמים דמוי תרופה, פלצבו, מבלי שהם יודעים אם הם מקבלים את התרופה או לא מקבלים את התרופה, או מקבלים רק את הטיפול הסטנדרטי, וכך שכל אחד בעצם הוא סמוי, הוא עיוור למה שקורה איתו, ולכן כפי שנראה בהמשך זה יוצר בעיה לא פשוטה מבחינה אתית. לרוב מחלקים את הנחקרים לפחות לשתי קבוצות ולפעמים ליותר, כאשר קבוצה אחת מקבלת את התרופה או את התכשיר המחקרי, והקבוצה השנייה משמשת בקרה. לשמש כבקרה כאשר האדם הוא חולה, כמו במחקרים אונקולוגיים, לפחות מוודאים שהוא ממשיך לקבל את התרופה המקובלת, ולכן הוא לא יפסיד אם הוא לא יקבל את תרופת המחקר, גם יתברר שהיא יותר טובה. הקבוצה הנחקרת ממשיכה לקבל את התכשיר הסטנדרטי, אבל מתווספת התרופה הניסויית, שיכול להיות שתועיל יותר. במחקרים לא אונקולוגיים, לעתים מחלקים את החולים לשתי קבוצות, כאשר קבוצה אחת מקבלת את התרופה הנחקרת, והקבוצה השנייה מקבלת פלצבו בלי שום תרופה מגינה אחרת, שזה כמובן יוצר בעיה אתית חמורה. כדי לסכם את הדברים, כפי שדוקטור כהן ציין, המחקר הקליני מתחלק לשלושה שלבים ואחר כך שלב רביעי לאחר כניסת התרופה. הדברים כבר תוארו בהרחבה. אני שוב מדגיש שמדובר בעיקר בשלב השלישי במספר גדול מאוד של נחקרים, ולכן צריך מאוד מאוד להקפיד על הזכויות של כל אחד ואחד מהנחקרים. אם כן, מהי בעצם הדילמה האתית? מצד אחד, מרבית הידע הרפואי שכולל את הנתונים על גוף האדם ותפקודו, על המחלות, על דרכי האבחון, על הריפוי, על המניעה, כל אלה באים כתוצאה ממחקרים וניסויים מגוונים שבחלקם הגדול נשענים על עריכת ניסויים בבני אדם. אין ספק שקיימת חשיבות עצומה להשתתפות במחקרים כאלה לטובת האנושות והחברה, לעתים גם לטובה מיידית של הנחקר, אבל לא תמיד, כי בעצם לא ניתן להגיע להתקדמות ברפואה לטובת האנושות
ללא מחקרים בבני אדם. הדבר פשוט לא יקרה, ולכן הדבר הזה הוא חיוני והוא הכרחי. אבל מצד שני, ישנה חובה מוסרית, ובמדינות רבות כמובן גם חובה חוקית, להגן על שלומו ובריאותו וחירותו של היחיד, בין אם הוא נסיין בריא ובין אם הוא חולה, שעלול להינזק, או לעתים עלול שלא להרוויח שום דבר מהמחקר, וכאן אנחנו אמורים להגן עליו מפני תופעות שאנחנו אפילו לא תמיד יודעים מה הן יכולות לקרות. ולכן פתרון הדילמה הזו, מצד אחד החשיבות העצומה של המחקר, מצד שני החשיבות העצומה של הפרט, וכל פרט הוא עולם מלא בפני עצמו, גם אם הוא אחד מתוך 30 או 40 אלף נחקרים, הדרך היא למצוא את האיזון הנכון בין הצורך הזה לקדם את הרפואה, לבין החובה לשמור על היחיד, וזאת על ידי סדרה של כללים שמסדירים את המחקרים היום בצורה מוסרית. ולכן, על מנת לשמר את האיזון הנכון ולבצע מחקרים בבני אדם בצורה אתית, צריכים להתקיים המסגרות הבאות. יש לקבוע כללים שנוגעים לתוכנית המחקר, כללים הנוגעים לחוקר, כללים הנוגעים לנחקר וכללים הנוגעים לחברה. רק ביצוע שלם והקפדה מלאה על כל אלה יחד יכולים מצד אחד להוביל למחקרים פורצי דרך, כמו ששמענו תיאור כל כך יפה של פרופסור פופופצר, ומצד שני לא לגרום נזק מיותר לנחקרים. אם אנחנו מסתכלים על כללים שנוגעים לתוכנית המחקר, ברור שאי אפשר להעלות איזה רעיון חד פעמי ולהגיד, יש לי רעיון, בוא ניקח 30 אנשים, נפעיל עליהם את הרעיון הזה ונראה מה יקרה. הדבר הזה לא תקף, הרעיון צריך להיות רעיון מבוסס ותקף מבחינה מדעית, מבחינה סטטיסטית, מבחינה רפואית, והוא צריך להיות מבוסס מבחינה תיאורטית ומחקרית. לא ייתכן להתחיל במחקר בלי שכל הדברים האלה הם אפריורי ידועים. צריך לדאוג שכל מה שנחוץ להגן על הנחקר יהיה מסודר באותו מקום שבו המחקר נעשה. מטרת מחקרים בבני אדם צריכה לפחות לשאוף להגיע לתוצאות מועילות לטובת החברה או חלק ממנה, שאי אפשר להשיג בשום דרך אחרת, אלא על ידי ניסוי בבני אדם, ולכן אין לבצע מחקרים שהתוצאות הן או צפויות, או חסרות תועלת, או בלתי נחוצות. לא כל רעיון שיביא אולי לפרסום מאמר בעיתון מדעי, מצדיק לחשוף אנשים לסיכונים של מחקר. תמיד צריך להיות בסיס ראשוני, הן בניסוי במעבדה והן בניסוי בבעלי חיים, לפני שעושים את הניסוי בבני אדם, ורק אחרי זה אפשר לחשוב על אישור ניסוי כזה בבני אדם. הוא צריך להיות כזה שככל האפשר ימנע סבל וכאב או סיבוכים לנחקרים, כמובן ככל שהדבר ידוע תיאורטית או ידוע כבר מניסיון בבעלי חיים, וגם כדי שאם מתגלים דברים כאלה לעצור ולא להמשיך ולגרום סבל. ברור שמידת הנזק הצפוי לנחקרים כתוצאה מהמחקר צריך להיות הרבה יותר קטן מהתועלת שצפויה מהמחקר, ותמיד תמיד התועלת הצפויה צריכה לעלות באופן מוחלט על הנזק הצפוי. ככל שניתן להפחית במספר האנשים שנזקקים למחקר, כמובן עדיף, כל אדם מיותר במרכאות שנחשף למחקר הוא מיותר, אבל המספרים נקבעים על פי שיקולים סטטיסטיים, וככל שהמספרים האלה נחוצים, יש לעשות אותם. תמיד חייבים לזכור בתוכנית המחקר שברגע שמתגלות תופעות לוואי שהן משמעותיות, יש לעצור את המחקר, לפעמים להפסיק אותו, לפעמים לשנות אותו,
אבל אין להמשיך בצורה עיוורת, כך החלטנו לעשות, כך נעשה, לא משנה מה, כי המשך נזק לנחקר הוא דבר חמור מבחינה אתית. באשר לחוקר, ברור שמי שחוקר או מי שעומד לפחות בראש מערכת המחקר, צריך להיות מדען בעל כישורים ומיומנויות נאותים לביצוע המחקר הנתון. אני כנוירולוג ילדים לא אוכל לעשות מחקר באונקולוגיה של האור או של הפה והאוזן, כי אין לי שום מיומנויות בתחום הזה ולכן אסור לי להתעסק בזה. כל אחד שעוסק במחקר צריך להיות אדם שהוכח שהוא מדען בעל הכישורים המתאימים. הדבר תמיד צריך להיות עם הגנה לנחקרים, דהיינו שיהיה רופא שלא מעורב במחקר, שיוכל לדעת ולעקוב אחרי החולים שבמחקר, כדי לוודא באופן אובייקטיבי ולא נתון לבייס של רצון לקדם את המחקר, שיהיה המגן של הנחקר. החובה הבסיסית של כל חוקר היא קודם כל להגן על חייו ובריאותו של הנחקר, ולכן כאשר יש איזשהו ספק שהוא יותר ממה שצפוי שעלול להיגרם נזק לנחקר, למרות הרצון הגדול של החוקרים לקדם את המחקר שלהם, בעיקר מפני שהם חושבים שהבסיס הוא מצוין ושהתועלת תהיה גדולה, זה לא צריך לעבר את הפיקוח על כך שאם לא הולך כמו שצריך, שיעצרו את המחקר. ברור שאסור להשתמש בשקרים, ברמאויות, בהסתרת האמת, בדיווחים לא נכונים. לצערנו, התפרסמו לא מעט מחקרים שהתברר בדיעבד שהיו בנויים על רמאויות, כי הרעיון של החוקר היה שהוא צודק, ומה זה משנה אם המחקר מוכיח את צדקתו או לא, אז המציאו כל מיני דברים, הדברים התפרסמו לצערנו ויצרו שם רע למחקרים קליניים נכונים. ברור שכל חוקר שעושה מחקר בבני אדם חייב לנהוג ביושר, בהגינות, במיומנות, ואם הדברים לא מצליחים כפי שהוא רצה, למרות האכזבה, כמובן להודות בכך ולהפסיק. הדבר שנראה לי הקריטי ביותר במבחינה אתית במחקרים בבני אדם, אלו הכללים הנוגעים לנחקר. כפי שציינתי, המושג של הסכמה מדעת, לא רק במחקר, אלא גם בטיפול רפואי, כידוע לכם, אי אפשר לתת לחולה טיפול רפואי כלשהו, מבלי שקיבלנו את הסכמתו המודעת. והדגש הוא על המודעת, דהיינו לא מספיק שאומרים לחולה, אנחנו הולכים לתת לך טיפול כזה וכזה, בוא תחתום שאתה מסכים והוא חותם, אין לחתימה הזו שום ערך, גם לא חוקי, אבל בוודאי לא מוסרי. ההסכמה צריכה להינתן מדעת, תוך כדי הבנה, אחרי הסבר מתאים למשמעות הטיפול או המחקר. הדרישה להסכמה מדעת היא קריטית, לכך שבאמת החולים שנכנסים למחקר מוגנים מבחינה אתית, הם מבינים היטב מה צפוי להם במחקר, לפחות ככל שידוע לחוקר עצמו, מה יכולות להיות התוצאות, מה יכולים להיות הסיבוכים, מה הם האלטרנטיבות שיש כבר היום בלי להיכנס למחקר, וכמובן מה התועלת שהמחקר יכול להביא לו או לחברה. לשם כך, חובה על החוקר להסביר את כל המידע הקשור למחקר שאליו הוא מבקש להכניס את הנחקר, אבל, וזו נקודת מפתח, הדברים צריכים להיות מוסברים בלשון ובדרך שמתאימה לכל נחקר. יש נחקרים שהם פרופסורים באוניברסיטה והם משכילים והם מבינים שפה מדעית ואפשר להסביר להם בדרך אחת, ויש נחקרים שהם אנשים עממיים שהמידע שלהם בתחומי המדע ובתחומי הסטטיסטיקה ובתחומי הרפואה הוא מידע מוגבל,
והשפה והלשון והסגנון שבה צריך להסביר לאחד, איננה זהה לזו שצריך להסביר לאחר. וזאת חובה שהיא לא קלה לביצוע, מפני שזה דורש הרבה זמן, זה דורש הרבה עיסוק במציאת הדרכים להביא לכך שהנחקרים, כשהם בסוף חותמים על טופס ההסכמה, עשו את זה באמת מדעת, הבינו את הכל והפנימו, ולמרות זאת הסכימו להשתתף. הדבר הזה הוא, כפי שאני אמרתי, לא לגמרי פשוט, מפני שהמחקרים לפעמים הם מאוד מורכבים, והעובדה שמישהו, כפי שהדגמתי קודם, הוא פרופסור בפילוסופיה באוניברסיטה, לא בהכרח אומר שהוא יבין יותר בקלות מונחים מורכבים ברפואה ובמדע, מאשר אדם שאיננו בעל השכלה, ולכן כל זה צריך להילקח בחשבון. ועדות הלסינקי, שהן הוועדות שבודקות את המחקרים לפני שמאשרים אותם ועוקבות אחריהן, מקפידות מאוד לקרוא היטב את נוסח ההסכמה מדעת שמוצע למחקר הזה, מכניסות הרבה מאוד תיקונים כדי שבאמת אנשים מכל הסוגים יבינו היטב על מה מדובר, ולמרות זאת זה לא תמיד פשוט להעביר את המידע. אחד הקשרים... אני מתנצל, באשמתי אנחנו קצת קצרים בזמן, וחשוב ללמוד שגם פרופסור רותם תספיק להגיד כמה מילות סיום. אז אני רק אדלג ואומר מה המצב כרגע. במדינת ישראל כרגע יש חוק ראשי שמסדיר ניסויים רפואיים בבעלי חיים, חוק צער בעלי חיים, אך למרבית ההפתעה אין במדינת ישראל חוק ראשי שמסדיר ניסויים רפואיים בבני אדם. נעשו הרבה מאוד ניסויים לחוקק את החוק הזה, טרם הגיעו לחקיקה, והדברים מתנהלים מתוך תקנות בריאות העם, והדבר הזה לדעתי הוא כמעט שערוריה ודורש הסדר. למרות זאת, אני חושב שהמצב בארץ הוא טוב, בתי החולים כולם, יש להם ועדות הלסינקי, שהן מפקחות על המחקרים בבני אדם שנעשים במוסדם, ויש גם ועדת הלסינקי עליונה למחקרים יותר מורכבים, ואני חושב שבאמת הפיקוח הוא מצוין, וכל מי ש... מוכן להיכנס למחקר אחרי שהתמלאו כל התנאים, אני חושב שהוא יכול להרגיש בטוח שמה שנעשה איתו נעשה בצורה אתית לטובת העולם. תודה רבה. תודה רבה לך ורפואה שלמה, ונעבור מיד לפרופסור לוטם. אני כבר ככה מציין מראש לטובת המשתתפים, ייתכן שמי שיוכל, שאנחנו נחרוג כמה דקות מעבר ל-11 וחצי, מי שיוכל להישאר, אנחנו... בבקשה. אני גם אולי אתן את ההרצאה שלי בזריזות, על מנת שאנחנו נשאיר זמן ולא נטיש את המאזינים שלנו, למרות שאני חושבת שהנושאים חשובים ומרתקים. רציתי לסיום להגיד כמה מילים על נושא החיסונים כנגד הקורונה. על פי השאלות אני רואה לא מעט עיסוק בנושא הזה. וירוס הקורונה איתנו מינואר השנה, ואנחנו שמחים שכבר כעת, פחות משנה אחר כך, ישנם אופציות למנוע הדבקה באמצעות חיסונים. אני רוצה לקצר בקטע של הסבר על מבנה הווירוס, ולהגיע ישר לאתגרים הגדולים שעמדו בפני הקהילה הרפואית, ברגע שהתחלואה מהקורונה הציקה לנו. ראשית היה לנו אתגר של אבחון וטיפול במחלה החריפה, אבל היה ברור שאם לא נגיע במהרה לבנייה של חיסון ולהגן על האוכלוסייה מהידבקות, למעשה המגפה הזאת תישאר איתנו. איך אנחנו מתגוננים מווירוס הקורונה? הדבר המרכזי שמייצר הגנה זה בעצם תגובה נוגדנית. הנוגדנים מתלבשים על חלקיק הווירוס, ויכולים לחסום את מנגנון החדירה שלו אל תאי הגוף, במקרה שלנו אל רקמת הריאה. בעצם כדי לייצר חיסון מוצלח, צריך לזהות איזה חלבון מבנה, או אולי הווירוס עצמו, ייצר בנו את אותם נוגדנים מגוננים. וכשבונים חיסון, אז כדאי להגיד שראשית החיסון
צריך להיות לא מסוכן, אנחנו צריכים לדעת מי מייצר חיצוניות מגוננת, ולא ידענו את זה בראשית הדרך, היה צורך להגיב במהירות, וכמו שאתם רואים, בעצם צורך לייצר כמות עצומה של חומר לחיסון. והפתרון היה בעצם להשתמש בצופן הגנטי, כפי שהוא, או במולקולה של דנ"א, שתקודד את המבנה של הווירוס, או בשלב הראשון של תרגום המולקולה הזאת, מולקולה שנקראת RNA, שהיא בעצם קוד, צופן גנטי, שכשהוא מוחדר לתא המטרה, הוא יכול להפוך להיות בית חרושת, שמייצר בתא המטרה את מרכיבי הווירוס. בעצם איזה חיסונים קיימים היום? הרבה מהעניין שלנו הוא בחיסונים שעוסקים בצופן גנטי ערום, ב-RNA. ואנחנו שומעים על שתי חברות, חברה אחת מודרנה, וחברה שנייה פייזר, שמייצרות חיסונים שעשויים ממולקולת RNA. מה היתרון להשתמש ב-RNA? אחד, החיים שלו קצרים מאוד, זאת מולקולה פריקה. בתוך כשבוע מרגע שהיא מוזרקת לגוף, היא כבר מתפרקת. לא כך לגבי התגובה שהיא מייצרת, אבל המולקולה עצמה, חומר החיסון עצמו, מתפרק ונעלם. והדבר השני, על אף שה-RNA הוא צופן גנטי, הוא למעשה צופן גנטי שאיננו יכול לחזור חזרה ולהתאחות עם הצופן הגנטי המלא של האדם שמקבל, ועל כן הוא לא יכול לחולל שינויים גנטיים, בשפה שלנו מוטציות, אין חשש שהוא יהיה מסרטן, ואין חשש שתהיינה תגובות ארוכות טווח. איך נראה החיסון? אז החיסון לוקח את אותו מרכיב צופן גנטי, RNA, אורז אותו בתוך קליפה שומנית שתאפשר לו להיות מסיס אבל מוגן, ועם קוצים קטנים של מולקולה שנקראת פוליאטילן גליקול, התרכיב הזה של החיסון שמוזרק אל שריר הזרוע, יכול להיספח לתאי הגוף, להיכנס לתוכם, ובעצם לייצר בתוכם את אותו חלבון שהיינו רוצים למשוך את מערכת החיסון, כדי להגיב ולייצר נוגדנים כנגדו. אם הכל כל כך טוב, מה בכל זאת בעייתי? אז בעיה אחת היא שהשימוש במולקולת ה-RNA, כפי שהיא, יכול להמריץ את מערכת החיסון, לא רק כנגד הצופן שאותו RNA מקפל בתוכו, אלא גם באופן לא ספציפי. התגובה יכולה להיות עוצמתית מאוד, ויכולים להיווצר הרבה נוגדנים בתגובה להזרקת ה-RNA לאזור בגוף, וזה יכול לבוא לידי ביטוי בצורה של חום, עייפות, כאב באזור ההזרקה, פריחות, ועיקר הנושאים שאנחנו חוששים מהם, זה בעצם מתגובות אלרגיות שהן בלתי צפויות. אז מי האוכלוסיות המיוחדות? אוכלוסייה אחת זה קבוצת הגיל המבוגר, הקשישים, ולגודל ההפתעה, כשמסתכלים על שיעור תופעות הלוואי מהחיסון, דווקא קשישים סבלו פחות מתופעות לוואי. הקבוצה השנייה היא מוחלשי חיסון. מוחלשי חיסון אלה אנשים שמקבלים טיפול שפוגע במערכת החיסון, כגון קורטיזון, כגון תרופות למניעת דחיית שתל, כגון כימותרפיה, וגם אנשים מוקרנים. החיסון לא יותר מסוכן לאנשים הללו, אלא הבעיה העיקרית שהם עלולים לא למצות את התועלת שגלומה בחיסון, הם לא ייפגעו מ-RNA עירום, אנחנו לא יכולים לומר את זה באותה מידה לגבי חיסונים שעשויים מווירוס חי, ואני רק אומר שהחיסון של חברת אסטרה, וגם החיסון הרוסי שנקרא ספוטניק, הם בעצם וירוס חי, ולכן צריך לנהוג זהירות, הם כרגע לא מוצאים כאן. כלומר, אנשים מוחלשי חיסון אולי יזדקקו ליותר משתי מנות חיסון, אולי גם מנה שלישית. אבל אוכלוסייה מיוחדת היא חולי סרטן שמקבלים אימונותרפיה. ואני אקדיש להם בעצם שיקופית מיוחדת. מה זה אימונותרפיה? זה קבוצת תרופות ביולוגיות שנקראות חוסמי נקודות בקרה, ובין התרופות האלה נכללות ירבוי, קיטרודה, אופדיבו, טסנטריק, ליבטאיו, בוונסיו ואינפינזי.
אני אומרת את השמות האלה, כי ייתכן שבין המאזינים ישנם אנשים שמקבלים את התרופות האלה. אז מה אנחנו יודעים, למה צפוי לאנשים שמקבלים את התרופות האלה בחיסון? מידע רב נשאב מחיסוני שפעת, ואני משוכנעת שבין המאזינים שלנו יש אנשים שקיבלו חיסוני שפעת, ויודעים שלא הייתה בעיה בטיחותית בעצם. נקודה שנייה היא שכשמקבלים את הטיפולים האלה, לטיפול עצמו יש תופעות לוואי, גם ללא חיסון. ולא תמיד נדע להפריד האם תופעת לוואי הייתה כי הטיפול חולל אותה, או האם תופעת לוואי הייתה כי החיסון חולל אותו. לכן בעצם צריך לדווח לרופא. אבל יש מסר אחד מאוד מאוד חשוב. אדם שמקבל אימונותרפיה, הסיכוי שלו להרוויח מהחיסון הוא אולי אפילו יותר גדול מאדם רגיל. ולכן החיסון חשוב, תורם, מועיל, העבודות באוכלוסיות גדולות הראו כבר את היכולת שלו לקצץ את מספר החולים, לדוגמה במחקר של פייזר מ-162 בקבוצת בקרה ל-8 בלבד בקבוצת החיסון, ועל כן בעצם המסר שלנו לגבי מטופלי סרטן שמקבלים או טיפול מחליש, כימותרפיה, או טיפול מעצים, אימונותרפיה, אנחנו ממליצים מאוד ובפה מלא להתחסן. תודה רבה. תודה רבה. אולי שתי שאלות אלייך, ככה שאנשים יפנו מהקהל. אחד, אולי התשובה היא קצרה, אבל שאלו פה האם מישהו שמקבל חיסון יכול להדביק בגלל החיסון את בני הבית. אז בעצם זה היתרון הגדול של צופן גנטי. הצופן הגנטי הוא יחידת מבנה אחת ויחידה מהווירוס. מצד אחד הוא מקנה תגובה מגוננת כנגד יחידה קריטית, אבל זה לא וירוס. זה לא ישות או יצור שיכול להדביק ולעבור מתא לתא. זה איננו וירוס. אוקיי, עוד שאלה מאוד מעניינת שעלתה פה, שעבד אם אפשר לענות עליה בקצרה, זה האם הפיתוח של אותם חיסונים לקורונה יוביל לחיסונים לסרטן בהמשך? אז אני אפילו אגיד בגאווה מסוימת שהטכנולוגיה של חיסוני RNA דווקא התחילה בחיסונים לסרטן. לא נאריך ונגיד על הקשיים בחיסון בסרטן, אבל אני משוכנעת שכל הכיוון הזה קיבל דחיפה עצומה, וזה יהיה מאוד חשוב לקהילת הסרטן. אוקיי, היו פה הרבה מאוד שאלות על מחקרים קליניים למחלות ספציפיות, לא נוכל לתת לזה התייחסות במסגרת הזו, אבל יש הרבה מאוד מחקרים קליניים פעילים אצלנו ובארץ באופן כללי, ומי שמתעניין, שוב אני מציע להתחיל בכתובת האונקולוג המטפל שלכם, כמובן שאנחנו נשמח אם תרגישו שאנחנו יכולים לסיים במשהו, אם תגיעו אלינו, וגם לבחון אם יש מחקרים קליניים שמתאימים, שוב, אני מתנצל שלא נוכל להתייחס לכל מחלה ספציפית וכל מצב ספציפי. הייתה פה שאלה באילו מקרים נחשפת הסמיות, זאת אומרת באיזה סיטואציה בן אדם יכול לדעת באיזה קבוצה הוא היה, וכמו שאמרתי, לעתים קרובות אנחנו לא יודעים אף פעם באיזה קבוצה מטופל היה, מצד שני, כמו שפרופסור רותם הזכירה, יש מקרים שבהם אנחנו חייבים לדעת, ואז החובה על החברה לספר לנו אם יש תופעות לוואי, אנחנו לא בטוחים אם זה קשור לתרופת המחקר או לא קשור לתרופת המחקר, ויש איזו השלכה על בריאות המטופל, אנחנו כמובן דורשים ומקבלים את המידע הזה, אבל הבן אדם שיוצא מהמחקר, אם אין כורח רפואי, קרוב לוודאי ברוב המכריע של המקרים לא ידע, באיזה זרוע של המחקר הוא היה. אני לא יודע אם מישהו מכם חברי הפאנל זיהה פה איזושהי שאלה שהוא רוצה להתייחס אליה, אני אשמח. יוני, אני אולי רוצה להתייחס. אני רוצה להסביר שוב את הנושא של מדוכאי חיסון, כימותרפיה, הקרנות. התועלת מהחיסון היא כי גם אם האפקט יהיה לא בעוצמה של אדם רגיל, עדיין יהיה אפקט. לגבי טיפולים ביולוגיים שהם אינם מוגדרים אימונותרפיה, הם אינם התרופות שמניתי, אבל הם או טיפול מוכוון מטרה, או תרופות כמו הרספטין, הטיפולים האלה למעשה
בחלקם לא משנים את הסטטוס החיסוני של המטופל, ועל כן היעילות של החיסון לגביו היא כיעילותו לכל אדם רגיל, הוא מגונן וחשוב, ואף אחת מהתרופות החדשניות שהן נקרא להם טיפול מוכוון מטרה, איננה מהווה סכנה לקבלת החיסון. תודה. עוד מישהו מעוניין להוסיף מחברי הפאנל? רק לגבי, יש פה לא מעט שאלות לגבי האלפא והמחקרים, אז כמו שדוקטור כהן ציין, יש אצלנו בהדסה, יש אפשרות כרגע להצטרף למחקרים כאלה, תפנו אלינו ולמתאמות מחקר שלנו, ונוכל להתאים אתכם ולענות לשאלות הספציפיות פה שנשאלנו, בשמחה. יש פה שאלה על טיפולי חמלה, זה ברח לי קצת, אבל האם יש טיפולי חמלה? טיפולי חמלה הם לא חלק ממחקר קליני, טיפולי חמלה ניתנים לרוב מטעם חברות התרופות שמפתחות את אותם טיפולים משיקולים כאלה ואחרים. כאשר יש עדויות בסיסיות ליעילות של תרופה והיא לא זמינה במסגרת מחקר קליני, או שמטופל לא מתאים למחקר קליני ועדיין אנחנו חושבים שהוא עלול להרוויח מהטיפול, אנחנו לפעמים פונים לחברות התרופות ולפעמים הם נענים, אז אין פה תשובה גורפת, אבל זה בהחלט משהו שאנחנו בהחלט משתמשים בו לעתים קרובות, ולזכות חברות התרופות יאמר שלעתים קרובות הן כן מאפשרות לנו מתן חמלה של תרופה, גם שלא במסגרת מחקרים קליניים. אז אני רוצה להודות מאוד לכל המשתתפים שהקדישו את שישי בבוקר לנושא החשוב הזה, גם המאזינים וגם לחברי הפאנל, ואני מאוד מודה לכולם. אני רוצה להודות גם למור בר נתן מחברת MSD שמאוד שליוותה את ההפקה של האירוע הזה והייתה לעזרה מאוד גדולה. אז תודה רבה, שבת שלום וסוף שבוע נעים. תודה רבה.